אינה איסור לייעץ מארץ מצרים. ודף נזו. דוי דחוך כי בין דזל בצי ואסדף זם בין עצם שונו ומעלו. אין אוי בני כבין דזל בצי, איבו דף נזו. פושט. מה איך אתה איסני? שתראי אפשר דרכה איסם מפיירש. יצ אוך את אסדף זם מבין עצם שונו ומעל. ודף נזו כאשר ציב השם עצמו איש בני ישראל, היועץ מארץ מצרים. Nur der Schale ist verwusst, ob du in Eugen gezeilt, die verwusst mir jetzt gezeilt. Jetzt pushe ich da mazuk, kashi yotz im Mitzrayim, wenn imsach lemoy, wenn imsach lebeminien, achshav shikur avlum, sie dezel bezach, also ta kashi yotzi Eugen. Also Eugen wie Eugen, id es gewein, mi ben Esrim, id auch mi ben Esrim. Und es kann auch sein, dass sie bei Dave Werther, id du lieg der Tam, verwusst id ab zan, verwusst mag edaf zain. Also Eugen, der du warach af mirashe. כאשר ציב השם יצמי שלא ניסו לייעץ מארץ מצרים, ודו סגת הקשע. דור תגמי נמסר למוישה, אינדו קימד אח שקור אבלו מסל אח רצוין, הם מחזירון. אם היה לדוס דסי בפבוס דוד אף זן, דזל בסור ציין, אז הוא יואב. וכן אוך זן, באי אח המגעיפו, כן זן עד המגעיפי, גמי נפי לחוד שקבזן של מלו נשמע נשפין צוונציק, אבל זה בסגבין הגזיירס קלוי, קלוי כזן אינטר צוונציק אוכת. עוד בגבין האבא מן המדף ציין אינטר צוונציק אוכת, אז הוא תנאי כאשר ציב השם עצמו יש את רב של סגזו בפיירש. עבר דה מרת דריני פני ארץ ישראל ודוסי דה איקר, איז עבר דה דוסי נור שייך מבין עצמו שונו ומעל. נוח הזה כן ליגן בי ורטר, אבל נוח הלס איתך שוור. סוף סוף עד הרייב שתגזו כלום מבין עצמו שונו ומעל. עבוד דה בוד עבדה תוי רצילה עם צדם כאשר ציבה השם עצמו יש בני ישראל ועץ מיית מצרון. אם כן זן, הדוס מיין ציזון, עזוי ודור תגבין מבין עצמו שונו ומעל. אם די לווים ובזי דכניש מבין עשרים, בזי זה מבין חוידש, איזי זה נשגבים בכלל המיניון, בזי זה גבים שפטר אקסטר רציבי, או מדי מיניון המזגור נשגעת, ידעו איזו את זה לבזך. ואידם פשטנן מבין עשרים שונו ומעלו, אום זה פשטנן עדר סורט מיניון מבין עשרים עוטש מדלווים. אז זו יביא בדמוי שבני ישראל יועץ מארץ מצרים, דר מיניון בין עשרים עד גבין נורף עד איל, דלווים איז גבין האמדר סורט גבין הציין מבין חוידש. ידעו אחת. אבל זה פשטן על המרץ מבין עשרים, אבל זה פשטן על דר סור ציין עוטש מדלווים. הפנטק אני שגצה לדלווים. איש פייטר, אום דיידן דו נשגבין כאן אקסטר רציבי עמדת יור ציין מדלווים מבין חוידש, או בזה משום פזיך עליין פשטן על אז כאשר ציב השם עצמו יש מנסו לעץ מיית מצרועים, אז תק דיידן איז מבין עשרים, אין דור תדרי בשת כזאת כלור, הדלווים דף פנבד את ציין, נוחמר, נופקר, זייז אפילו מבין חוידש, ידעו יזוח תזל בדרך. אבל זה פשטן לפנדאים, אז דלווין דפן אוך צייל מבין חוידש, איזו מתקי גצייל דהיד מבין עשרים, מדלווין אופן אוך מר גצייל מבין חוידש. דוס כזה. ראי ויין וחויר ישראל. אם גדן כדיקים את הגישיר זן עמת את המורגן, פינחס שיין ראי ומחויר ישראל. אי אפשר אלף מזויך זן צהל הישיינס.